רבנו הארי הלילה ליל פטירתו. הוא, עליו השלום, נפטר בהיותו בן 38 שנה. עשה מהפכה שלמה בעולם. מאז שנתגלה, התורה שלו נתגלתה, נהייתה מהפכה בעולם. מה היה המעשה? המעשה הוא התחיל ככה. הלא משה רבנו עליו השלום עלה למרום. והשאלה נשאלה, למה משה היה צריך לעלות ולהיות עם הקדוש ברוך הוא 40 יום ו-40 לילה? הרי ביום מתן תורה הוא קיבל את כל התורה. 3 שעות אנחנו היינו ליד הר סיני, אתה זוכר? 3 שעות, אפילו לא פחות דקה. שמענו את כל 10 הדיברות, רב סעדיה גאון כותב, כל התרי"ג מצוות היו בתוך 10 הדיברות. ושמענו את זה מפי הגבורה, את כל ההלכות. אתה רוצה 4 טורים? כל אורח חיים, חושן משפט, אבן העזר, יורה דעה, הכל. הרמב״ם, הכל. את הכל למדנו בהר סיני 3 שעות. אבל בשביל מה משה רבנו היה צריך לעלות 40 יום ו-40 לילה, לשבת עם השם וללמוד תורה? ובשבילו זה הרבה זמן, הוא מספיק לו 1 שעה להבין הכל. זה ענק שבענקים. זאת אומרת, עלית למרום, שבית השבי. ידע שעתיד לבוא רבי שמעון בר יוחאי, ראשי תיבות שבי, שמעון בר יוחאי, ויגלה את סודות התורה, אז עלה למעלה לקבל את סודות התורה. עכשיו מובן מה הוויכוח של המלאכים עם משה רבנו. הוא אומר לו, יחוז בכיסא כבודי, ויאשר להם תשובה. מה הוא אומר להם? כלום, אנוכי השם אלוהיך, יש לכם עבודה זרה, יצררה יש ביניכם, שום מה כתיב, זוכר את יום השבת הקדשו, אתם עובדים שאתם צריכים לנוח, אב האם יש לכם, לא תרצח, לא תנאף, יש לכם יצר הרע, קנאה ושנאה יש ביניכם. אז מה פירוש? משה רבנו עלה לקחת את התורה של הסוד, ועל זה זעמו המלאכים. חמדה גנוזה, תתקעת דורות, 974 דורות לפני שנברא העולם. שנאמר דבר ציווה לאלף דור, תוריד 10 דורות מאדם ועד נוח, ועוד 10 מנוח ועד אברהם, ועוד 6 מאברהם עד משה, 26 דורות. תוריד מהאלף, יישאר לך ביד, 974. אז הם אומרים לו, 974 דורות, ואתה רוצה לתת לבני אדם? אמר, לא יחוז בכיסא כבודי. אז הוא עלה בגלל רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי כתב ספר הזוהר, וגם זה מה שיש לנו, זה לא ספר הזוהר שלם. זה חלקים חלקים, וחסר בו המון, וגילה המון סודות והמון עניינים, גילה לנו רבי שמעון בר יוחאי שם. טוב, אחרי זה, עדיין ספר הזוהר סתום וחתום, ואתה לא יודע מה לעשות, עד שבא רבנו הארי עליו השלום, וגילה לנו המון דברים, שהם רמוזים בתוך ספר הזוהר. זה היה לפני קרוב ל-500 שנה. נפטר רבנו הארי, הלך לעולמו, ביום שנפטר היה אצלו רבי יצחק הכהן. אמר לו, וכי זהו מה שאנחנו קיווינו, שאתה תשאר איתנו עוד, ואמרת שתביא את המשיח, למה הוא נפטר? ושין למד ב'. אמר להם, אם הוא יחיה עד שין למד ה', יביא את המשיח. אז שין למד ה' יבוא המשיח, אמר לו זה, אמר לו, אני אבוא עליכם. איך תבוא? והקיץ בחלום, אמר זה לא, אין לך עסק בנסתרות. אמרו רבותינו שאחרי 250 שנה הגיע הרשש, בא מסנעה, מתימן, ועלה לירושלים וגילה את דברי רבנו הארי בספרו נהר שלום. וגם הוא רמוז, שבי, אז רבנו הארי רמוז, שבי יצחק בן שלמה, תלך ברוורס, אבל הרשש שלום בן יצחק, כך היה שמו. ואז הוא גילה, הוא פירש את דברי רבנו הארי, רבנו הארי פירש את דברי רבי שמעון בר יוחאי, ובא הרשש פירש את דברי רבנו הארי. וככה מאז שושלת הקבלה הלכה והמשיכה. כדי סתם להמחיש כמה פרטים, מה עשה רבנו הארי? תשמע מה הוא כותב. בתחילת שער הכוונות הוא כותב, שכשאדם בא לבית הכנסת, יקבל עליו באותו רגע, בלב שלם, לאהוב כל יהודי בעולם.
כל יהודי, ולקיים מצוות עשה, ואהבת לרעך כמוך. מה זה יעזור? תשמע איזה דבר, מה כתוב שם ליד זה. הוא אומר, על ידי זה התפילה שאתה מתפלל, כיוון שאתה אוהב כעת את כל היהודים, אז אתה מתחבר עם כל היהודים בעולם, והתפילה שלך כלולה מתפילות כל ישראל, היא תעשה פעולות פי מיליונים ומיליארדים ממה שאתה תעשה לעצמך לבד. לכן אנחנו יודעים שבאים להתפלל על חולה, מה אומרים? שלח רפואה שלמה לכל חולי עמך ישראל. מכנם שלח רפואה שלמה לפלוני אלמוני. למה? אם אתה תזכיר אותו לבד, יקטרגו עליו. אבל אני מזכיר אותו בכלל רבים, כמו שאמרה השונמית, בתוך עמי אנוכי יושבת. אומר, זה אותו סוד. ועוד, גילה לנו כמה דברים. למשל, הנטילת ידיים, דיברנו על נטילת ידיים של שחרית. אומר רבנו ארי, הכי גבוהה למעלה. לכן כתב שכתחילה יעשה אותה שהוא עומד, לא יושב. בפרט בשבת, רבי לאומני כותב, אני נזהר בשבת ליטול ידיים מעומד. למה זה בכתר? זה הברכה הכי, הכי גבוהה של הבוקר, אשר קדשן במצוותיו הציוונו על נטילת ידיים. אומר ותראה שזה כתר, שאחרי זה יבוא אשר עצר. אשר עצר אתה אומר את האדם בחוכמה, זה ספירת החוכמה. אחרי המה בא, הנותן לשכבי בינה. אז ככה הולך, אתה הולך ויורד לכל מיני מדרגות של כל אחד ואחד. עוד דבר גילה לנו, המון דברים גילה לנו, אלפים, אני לא יכול למנות אותם, אני מביא כמה דוגמאות. הוא כתב, כל רבע יממה יש חילופים באורות שיש בשמיים, ונפקה מינה בכל רבעון של יממה, תיזהר לא להיות בטל, לא לשבת בשירותים, אלא לשבת ולעסוק בתורה. ובא השנה אחריו וכתב את זה באורך וברוחב. כלומר, בוא נתחיל על עמוד השחר. עד עמוד השחר זה לילה. יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת. אז עד עמוד השחר זה לילה. נהיה עמוד השחר, מתחיל יום. ברגע של עמוד השחר, אל תהיה בטל, לא ישן, לא בשירותים, לא במקלחת, ואפילו לא במקווה. תשתדל ללמוד תורה באותו רגע. לא יודע ללמוד תורה, תגיד, אשרי שבתך על מיוח הסלע, אשרי שבתך על מיוח הסלע, אשרי שבתך נתקע לו התקליט. כל הזמן. אחרי זה, שלב ב', חצות היום. חצות היום רבע, ככה אמר לנו חכם שמעון, רבע לאחת, אז זה בין חצי היום הראשון לחצי היום השני. תחבר אותם בדברי תורה. אחרי זה שקיעת החמה. מתי היום שקיעה? הוא אמר 30 ו... יום ראשון 32, היום 34. ה-34 שקיעה, אתה בשעת השקיעה לומד תורה. או מתפלל, זה משהו אחר, זה עוד דבר. אבל עוסק בדבר שבקדושה. לא בדברים בטלים ולא בפטפוטים. על מה אני מדבר עכשיו? שם הצילנו. אחרי זה, יש לך עוד רבעון, זה חצות הלילה. חצות הלילה, תחבר חצי הלילה הראשון עם חצי הלילה השני, בדברי תורה, וככה אתה מסודר ואתה במקום. הרי זה הוא שהעריך מאוד בעניין של 10 ראשונים, לדברי הגמרא, גם דברי הזוהר, וגם ללכת עם ציטוט תפילין מביתו לבית הכנסת, אבל מה עושים כאשר זה מתנקש? דוגמה, אם אני בא לבית הכנסת מ10 ראשונים, אז עדיין לא הגיע הזמן ציטוט תפילין, אבל אם אני אחכה שיגיע הזמן ציטוט תפילין, אני לא אהיה מ10 ראשונים. אז רבנו ארי כותב, עדיף ללכת עם ציצית ותפילין ולהפסיד 10 ראשונים. או יש דרך אחרת, הדרך האחרת היא כזאת, שאתה תבוא לבית הכנסת בלי ציצית ותפילין. תשב שם ותלמד, תלמד תורה. אחרי, תלוי, אם זה בית הכנסת ששם אנשים זריזים, ובאו כבר 10 ראשונים, אתה נהיית 11 או 12, תצא, ואתה לא מפסיד את 10 הראשונים, כי אתה היית אורגינל. אלו אותם 10, כך כותב רבנו הארי. אבל בתנאי שאתה מתפלל באותו בית הכנסת. היה בזמנו אחד בצפת, מה היה עושה?
היה הולך את הכנסת הזה, נהיה 10 ראשונים, נהיה 11, הולך לשני. אמר לו, לא מועיל. אתה מעשרה ראשונים בבית הכנסת ששם אתה עומד תפילת העמידה. זה נקרא 10 ראשונים. אז אתה יכול ללכת לצאת החוצה, או לבית, אם הבית קרוב, או לחצר בחוץ, ושם להתעטף בטלית ותפילין, ולהיכנס ואומר, ואני ברוב חסדך, לבוא ביתך, השתחווה, ילך על קודשך ויראתך. עוד דבר כתב, יזהר מאוד מאוד בקדושת בית הכנסת. וידוע שרבנו הארי, אפילו דברי מוסר, מעולם לא אמר, כך כתב רבי חיים ויטל בשמו, בספר שער הכוונות. למה? הוא אומר, אם הוא יגיד דברי מוסר, למשל, למה לא, צריך לבוא מוקדם, אז יבוא אחד יגיד אני ככה, ויבוא השני יגיד לו כך, מינתיים יתחילו לדבר דברים אחרים, שלא ממין הטענה, ואז יבוא לדבר דברים אסורים. אומר, בית הכנסת שמע 10 ספירות. למה קוראים לבית הכנסת? כי הזוהר אומר, בכנישתו, כנישו, לכל צלוטין דעלמה. מתאספים כל התפילות של העולם, כי אנחנו לא מתפללים, אמרנו כבר, לא אנחנו רק לבד. אנחנו פה יושבים מתפללים, כל בתי הכנסת בירושלים מתחברים איתנו. וכולם, ואנחנו מתחברים איתם. ואחרי זה, השואל הרמה מפנו, טוב, מה נעשה? יש אזורי שעון, נכון? כל מקום, הזריחה בשעה אחרת. אומר, זה מועד הזריחה האחרונה, מתחברים כל התפילות, עולות קומפלט למעלה. אז אנחנו צריכים להתחבר, לכן צריך שיהיה ברוב העם הדרת מלך ויהיה כמו שצריך ויזהר בבית הכנסת שם 10 ספירות, 10 ספירות גמטריה בן, שם בן, יוד וו דלת, קקה, וו וו קקה, יוצא 52, 10 פעמים 52, 520, 520 אורות יש בבית הכנסת, אם 10 ספירות יוצא כנסת, שזה קודש, הם עשו את זה חול. בית הכנסת. וכנגד בית הכנסת שיש למעלה, יש בה 12 חלונות, זה המעלה של ה... עוד דבר רבנו הארי גילה, שהוא חשוב לכולנו, פתיחת ההיכל. שעניין גדול בפתיחת ההיכל, בפתיחת ההיכל יש שני עניינים. יש פתיחה שאני פותח את דלתות הארון, צריך שיש שתי דלתות לארון ולא דלת אחת. כי כך היה בבית המקדש, כתוב, והדלתות שתיים, והפתחים שתיים. תראה ספר יחזקאל ותראה, הוא מדגיש. אבל בכוונה עושים שתי דלתות, דוגמת בית המקדש. גם העמודים האלה ששמים, כמו שבבית המקדש היו נכנסים, היה עמוד אחד שמו יכין, עמוד אחד בועז. יכין זה כנגד דוד המלך, בועז זה כשמו כן הוא. בועז הוא ממנו קמה השושלת. של מלכות בית דוד. אז לכן אנחנו היום, אין לנו בית מקדש, עושים עמודים. אז זה, הוא אומר, הפתיחת ההיכל, שאתה פותח את הדלתות, והספר תורה נגלה, זה כבר אור אחד מתגלה. אחר כך יש בקיעה שנייה, כך הוא קורא לזה, בקיעת אור, שאתה פותח את הספר. אז לא משנה, אשכנזים, ספרדים, יש כאלה מוצאים סגור, מוצאים פתוח, שהוא מגיע לטבע או לבימה, ושם הוא מוציא את המעיל של הספר תורה, או פותח את הנרתיק, ומראה את הכתב לקהל, זה עוד אור שהוא זוכה לזה. אז זה אור אחד, וזה אור שני. ולכן הפתיחה כתב שזה מועיל, מי שאשתו בהיריון נכנסה לחודש התשיעי, ייקח פתיחת ההיכל ויוציא את הספר ויבקש באותו רגע, כמו שאני פתחתי את ההיכל במהירות, בקלות, והוצאתי את הספר, מסרתי אותו לידי נושא ספר התורה בעל ההקמה, כך תפתח דלתיה, דלתי בטנה, מתי שיגיע הזמן, ותלד לחיים טובים ושלום. ואז נותן לה את זה. וכן על זה הדרך. אז כל זה כתב רבנו הארי וגילה לנו סודות עצומים. הקדיש. אומר רבנו הארי, בוא תראה מה עולה הקדיש למי שיש לו יורצייט, או שהוא תוך 12 חודש. אומר, תראה הקדיש, לא מובן, חצי קדיש, שתי מילים, לשון הקודש, שתי מילים ארמית. זאת אומרת, התגדל והתקדש, לשון הקודש.
שמר הבא, ארמית. עוד פעם בארמית. בעלמא דברך יראותי, ארמית מלכותי, היכון יום יכון, הדרכון את ישראל, יש מר הבא, עד כאן זה הכל בארמית. פתאום עוד פעם, והשתבח, והתפאר, והתרומם, והתנשא, והתהדר, לשון הקודש, מה קורה פה? עוד פעם חוזר, דאמירן, לאלה, מכל ברכתה, שירתה, שבחתה, נעמתה, דאמירן, בעלמה, עוד פעם ארמית. הוא אומר, תשמע, השטן, הוא מבין ארמית. הגמרא אומרת שאם אדם הולך בדרך, בלילה לבד, חושך, הוא פתאום מפחד, רואה איזה שד מולו, והשטן לא הולכם, מה יעשה? הוא אומר, פסוק בירמיה. ברוך הבא, הרב. הזק ואמץ, והשם עמך. ברוכים תהיו, אמן ואמן. חבל. אז כתוב, יאמר פסוק בארמית בירמיה. קדנה תומרון להון. אלא הדשמיה והרעה לעבדו, יבדו מהרעה ומתחות שמיה אילן. זה מסוגל להציל משדים, מזיקים, מטילים, ממה שאתה לא רוצה. אז אומר ארמית, הוא מבין. כשהוא שומע שמר הבא, הוא יודע שאז נמחה שמו של עמלק. ושעמלק נמחה, גם הוא נמחה, כי הוא השר של עמלק. אז הוא מתחיל לפחד. הוא בא לקטרג על המת הזה, שיש לו קרוב משפחה כעת, בא לקטרג עליו. או על התפילה, יש לנו שלבים בתפילה. הגענו ליוצר, הוא בא לקטרג. מה אנחנו עושים? אומרים מיד קדיש, ואז הוא מתבלבל. ופתאום הוא שומע בלשון הקודש, והוא לא מבין לשון הקודש. צ'יקופתי, נדרי. אני לא מבין מה הוא יעשה. אז אם כן, מבלבלים אותו, לא יכול לקטרג. אומר לכן, הזוהר אמר, מטבר. שלשלים לפרזנה, שרשראות של ברזל, שובר הקדיש. אבל זה כשיש צורך, כשאין צורך, לא אגיד יותר מדי. וכן על זה הדרך. אם נתחיל עם הגלגולים, כמה סודות של גלגולים גילה לנו רבנו הארי, הפלא ופלא, פלאי פלאות. מה היה? כותב, משה רבנו עליו השלום חי, כמה? 120 שנה. אחריו בא הלל הזקן, אותה נשמה, חי 120. אחריו בא רבן יוחנן בן זכאי, כמה חי? 120. אחריו בא רבי עקיבא בן יוסף, גם הוא חי 120. כולם היו אותה נשמה. אז הוא גילה כל מיני סודות של נשמות. למשל, מה שהיה בגלגול ראשון, בגלגול השני גם. יש לנו בגמרא רב ששת, היה סוגי נהור. ופעם אחת הלך לראות את המלך, ושם צחק איזה גוי אחד, מה הוא בא לראות? אמרו לו, הוא רואה יותר טוב ממך. כי הוא שמעו קולות בהתחלה של המרכבות, אמרו, המלך בא, אמר להם רב ששת, לא, זה לא המלך. אחר כך שמעו קולות של חצוצרות, אמר, זה לא המלך. קולות של שופרות, לא המלך. אחר כך נהיה שקט, אמר להם, עכשיו המלך. אמרו לו, איך אתה יודע? אומר כך כתוב. ואחר הרוח רעש, לא ברעש, לא ברוח השם. ואחר הרעש, לא ברעש השם. אחר כך, כל דממה דקה, והנה השם עובר. אומר, מלכותה דהרה, כן, מלכותה דרכיה. כשהמלך עובר, נהיה שקט. אז ידע הרב ששת. אז ששת היה סגי נאור. למה היה סגי נאור? אומר, הוא היה גלגול של בבא בן בוטה. בבא, בית, בית, א', באת בש, עם תחליף בית, עם שין. בבא, בית, בית, שין, שין. וא', תחליף אותו עם ת'. יהיה במקום בבא, יהיה ששת. אז בבא בן בוטה, הוא רב ששת. וכן על זה הדרך. יש, נחום איש גם זו. מחילה מהרב שאני... נחום איש גם זו. נחום איש גם זו. היה מסכן, היה... הלך לאותה, ביקשו ממנו... איזה הרומאים ממח שמם גזרו להביא מס כבד מאוד. אז זה לא מה לעשות ישראל, וגזרו עליהם גזרות, נתנו לו ביד איזה ארגז, מלא זהובים ואבנים טובות ומרגליות, לקח אותם איתו, ונסע בדרך, ישן באיזה אכסניה. אלה הרשעים היו שם גנבים,
וידעו שיש לו שם התיבה של... באו בלילה, רוקנו את כל האבנים, ושמו שם אבנים באפר, ואותו כובד, אותו משקל. הוא לא ידע, לא ידע. קם בבוקר, לקח את זה איתו והלך. הלך עם זה בא למלך. בא למלך, הגמרא אומרת, תגיש את זה למלך, המלך פותח, רואה, וואי, אפר, מה זה? מיד בא אליהו הנביא שם, בדמות אחד השרים, אמר, אדוני המלך, זה אפר של אברהם אבינו. אברהם אבינו שנלחם, מלחמת העולם הראשונה עם כדור לעומר ואמרפל, לקח אבנים, זרק עליהם, נהיה חיצים, ייתן כאפר קשתו, קש ניגף חרבו. אמר, כן, ננסה, אני יש לי איזה מדינה שם, חיזבאללה, הם אויבים שלנו, בוא ננסה. יצא עליהם, התחיל לזרוק, מתו כולם. אמר, תמלאו לו כסף וזהב, תמלאו לו, הוא הביא ארגז אחד, תתנו לו 101 ארגזים. מילאו לו יהלומים וחזר. חזר, עבר שם באותו מקום. אמרו לו, מה זה? ככה, יש איתו, הפעם היה איתו משמר. אמר להם, זה האבנים שאתם שמתם לי. אמרו, ככה? זרסו את כל הבתים שלהם. פירקו את כל האריחים, הבלטות, הכל, והלכו הביאו למלך. אמר להם, מה זה? אמרו לו, זה הנשק הסודי שהביא לך, אנחנו יש גם זו. לנו יש מלא כזה. מלא? עוד דרום ברסום. קבר את כולם באדמה שם. אז הוא אומר, מה זה נחום יש גם זו? ותשמע את ההמשך. מראה אומרת, שיום אחד נכנסו חכמי ישראל אליו, הוא היה זקן כבר. ובר מינן היה בלי ידיים, נפלו לו ידיו, ובלי רגליים, לא עליכם, והיה סומה בשתי עיניו, והיה כל גופו מלא שחין. שלא יעלו נמלים עליו, שמו את המיטה שלו בתוך ספלים, דליים של מים, כדי שהנמלים לא יעלו עליו. אבל הוא היה צלול בדעתו והכל. נכנסו חכמי ישראל, ענה להם, משיב להם. אמרו לו, אבל הבית הולך ליפול. ריבונו של עולם, אנחנו צריכים לפנות אותך. אמר, לא, לא, לא. קודם תוציאו את כל החפצים מהבית, עד השמיכה האחרונה, שלא יישאר אפילו קרית. רוקנו את הכל, ואחר כך הוציאו אותו. הוציאו אותו, נפל הבית. אמרו לו, מאיפה אתה? אמר, תשמעו, הוא גלגול לוט. ולוט, כשברח מסדום, כל עוד הוא היה, מה אומר לו המלאך? מהר ימלא את הנפשך, כי לא אוכל לעשות דבר עד שאתה תצא, ימלאת נא. אז הוא ביקש את צוער, ימלאת נא שמה, וזה. אז זה היה לוט. עכשיו, אברהם אבינו שהלך להציל את לוט שהיה שבוי, מה עשה? לא היה לו נשק. מאיפה יביא נשק? אמריקה לא מכרה לו, והצרפתים הרשעים לא נתנו, אנטישמים. אז מה עשה אברהם אבינו? היה לוקח אפר ולוקח קש ויורה. והפסוק אומר, ייתן כאפר חרבו, וקש נדף קשתו. אז זה היה והיה הורג. אז גם לנחום יש גם זו, עשו אותו דבר, אותו נס בשמיים. אז רבנו הארי התחיל לעשות השוואות, וכמה יש מלא סוגיות בגמרא שאתה לא מבין אותם, יש כמו, סליחה שאני עוד, רבחה בר יעקב, הגמרא מספרת עליו שפעם אחת הגיע לישיבה של אביי בבבל, הוא היה בארץ ישראל, ונסע לבבל כדי ללמוד תורה איתם, להחליף איתם חידושי תורה. ישב שם, אמר אביי, תשמעו, יש לי פה איזה בית, היה שם איזה בית מדרש, ששם היה מזיק, שד גדול היה, בר מינן. זה סבא של נסראללה. זה השד הזה היה נחש עם שבעה ראשים. ומי שהיה שם נכנס בלילה, היה הורג אותו. אמר להם, תשמעו, אף אחד לא יזמין את רבחה לשום מקום. רק אני איפה שאני שם אותו. נתן לו לישון שם באותו בית מדרש. סידר לו מיטה, סידר לו מקום לשתות, לאכול. אמר לו, תשב, הנה פה תלמד. הוא רבחה בר יעקב, יושב לומד, באמצע הלילה, קם, חצות, נוטל ידיים, והנה רואה את הנחש, בא מולו, רוצה לטרוף אותו, שבעה ראשים. מה עשה רבחה? התחיל להתפלל, והיה קורע קריעה, אומרת הגמרא. כל קריעה נופל ראש, עוד קריעה הרדואן נפל, עוד קריעה הניע, עוד קריעה
רוהני. עוד קריאה, אובמה. וככה שבע קריאות עד שמת הנחש. אמר להם בבוקר, סיכנתם אותי? שלחתם אותי מזיק כזה קשה? אז אומר, מה, למה הם עשו את זה? הוא אומר, תשמע מה היה. אומר, זה רב אחה בר יעקב, מה קראו לו? אחה בר יעקב, בנו של יעקב אבינו. הוא היה גלגול יעקב אבינו. יעקב אבינו השתחווה לעשיו, לא לעשיו, הוא השתחווה לשכינה. כתוב, והוא עבר לפני. מי זה והוא? הקדוש ברוך הוא עבר. והשתחו שבע פעמים עד גשתו, עד אחיו. אומר רבנו ארי, הוא לא השתחווה לעשיו. הוא השתחווה לקדוש ברוך הוא, ראה את הקדוש ברוך הוא עובר, אז הוא השתחווה. עשיו חשב שהוא משתחווה אליו, והוא אומר לו, כן ראיתי פניך, קראות פני אלוהים ותרצני, אבל סוף סוף היה פה איזה משהו, לכן היה צריך לבוא בגלגול של רב אחה, אחיו של יעקב אבינו, עד המסתר עשיו, הגיע, ואז השתחווה, והוריד לו את כל השבעה ראשים, כן יובדו, כל אויביך אדוני. אז עכשיו מדליקים נר לכבוד רבנו הארי. מה? מה רב ידליק? אבל שהוא יבוא, מה הוא נסתר? אליהו, אנחנו רוצים לראות את אליהו. אז תדליק אתה את הגפרור, אתה השליח. אתה תדליק את הגפרור, אני אדליק את הנר. נעשה ככה, החלפות. נעשה ככה. הרי אני מדליק נר זה לכבוד אדוננו מורנו ורבנו רבי יצחק לוביה אשכנזי בן רבי שלמה לעמוד בתפילה עלינו שהשם יתברך יגאל אותנו גאולת עולמים ויהפוך לנו את הימים האלה לששון ושמחה, לחיים ולשלום, לאורך ימים ושנות חיים, בטוב ובנעימים, לנו ולכל ישראל אחינו. ויעלה באש את כל שונאי ישראל. בלילה הזאת יהי רצון, יעשה לנו אותות ומופתים. כאשר עשה בזמן משה רבנו במצרים, בים סוף ובמדבר. כן יהי רצון ונאמר אמן.